מבחינת העולם זה שטח כבוש. וירושלים המזרחית היא פלסטינית. לא משנה כמה המתנחלים בתוך העיר העתיקה, או בשייח' ג'ראח, או בשכונות אחרות, השתלטו על הבתים. לא משנה. לא משנה כמה דגלים רואים במקומות הפלסטינים. זה לא ישנה את העובדה שמבחינת החוק הבינלאומי, מבחינת העולם, לא רק את החוק הבינלאומי, מבחינת העולם, הוא שטח כבוש. נכון, היום ישראל. מה עם גילו? מה עם ארמון הנציב? אתה תשתוק, שאני אגמור. מה עם רמות? זה גם כן שטח פלסטיני? להפריע. כן. לא, אני מכיר אותו, הוא כבר הרבה פעמים לא היה אותו. הוא בא להפריע, לא בא להבין, הוא בא להפריע. בא להגיד את האמת. תגיד אתה, מה אתה אומר על רמות? מה אתה אומר על גילו? מה אתה אומר על ארמון הנציב? אני מבטיחה לך שאני אתן לך את הזכות לשאול, אבל בוא נעשה את זה מכובד בכל זאת. סוג של מדינה אחת. עכשיו, למה אני אומר שיש כאן מצב קשה מאוד? ואני מצטער אם זה יישמע קצת רדיקלי, אבל אני חושב שכל מי שעוקב אחר ההתפתחויות בחברה הישראלית לא יכול להסיר מסדר היום את האפשרות שאם אי פעם ממשלה והציבור במשאל עם יחליטו על נסיגה לקווי 67 כולל חלוקת ירושלים, יהיו כאן גורמים בחברה הישראלית שיוחזו בנשק. הדבר הזה ידוע לכל מי שעומד בקשרים, כמה מחבריי שעומדים בקשרים עם מנהיגי מתנחלים, לאנשי צבא, על הפרופיל של קצינים ביחידות לוחמות אומר הרבה מאוד, הפרופיל הדתי-לאומי שלהם, העובדה למשל שהממשלה מטילה את הפינויים של בתים בלתי חוקיים, של בתים שרוצים לפנות בצו בג"ץ על המשטרה ולא על הצבא, אומרת דרשני. יש עוד כמה מקרים שבהחלט מעידים על כך. נדמה לי, אני אומר בזהירות, שראשי מערכת הביטחון מודעים לאפשרות הזאת. המצב מאוד מאוד לא טוב. אבל אתה מדבר על דמוקרטיה, האם סילוק של 350,000 יהודים מיהודה ושומרון, פלסטין, יודנריין, זה לא תיאור אתני? האם זה לא טרנספר? האם זה לא פגיעה בחוק כבוד האדם וחירותו? האם זה לא... אני זורק אותך החוצה. אתה רוצה לשבת? אני שאלתי אותו שאלה, הוא ייתן לי תשובה. תשב, אני מבקש שתשב, זה רק כל מה שבקש ממך. אוקיי, רק תגיד לי אם זה לא יודנריין. מתנחלים כגוף קולקטיבי בעל זכויות אתניות קולקטיביות במדינה אחרת, זה לא מקובל, לא עליי כאזרח ישראל, ואני חושב שגם לא על אף פלסטיני. אם הוא רוצה להישאר לשבת במדינת פלסטין, יתכבד נא, יבקש אזרחות פלסטינית, ויהיה שווה לכל אזרח אחר במדינת פלסטין. זה מבחינתי, מבחינת דמוקרטית, זה לא. אם הם יבקשו אזרחות כאינדיבידואלים במדינה פלסטינית. אני חושב שזו שאלה תיאורטית, אבל לסוגיה של המתנחלים כבר כמעט הגיעו להסכמה במסגרת של החלפת השטחים, ש80% מהמתנחלים בעצם עוברים לצד הישראלי, עם גושי ההתנחלויות. המתנחלים לא מסכימים, תוציאו אותם בכוח. ישראל לא יעשו טור אתני לערבים, את אום אל פחם לא יפנו, אז בבקשה אבל את יהודה ושומרון, ארץ הליבה של עם ישראל, אתם תפנו בכוח, ואחר כך אתם תגידו שאנחנו גזענים ופשיסטים, כאשר אתם מנסים לעשות פה יודנריין ליהודים.